לבד, שום טיול, לא עם העמותות, לא במקום אחר. ואני למדתי מפה מהאנשים הרבה דברים. אני שיניתי הרבה דברים בחיים שלי בתוך הטיול הזה. הייתי בן אדם שלא הייתי מתחבר עם אנשים. הייתי אוהב את השקט שלי, לשבת ולא להתחבר. אבל כשנכנסתי לקבוצה הזה, היה משהו אחר. זה לא להיות לבד, לשבת ולהיות לבד עם עצמי. ראיתי אנשים באים, שוחקים, מדברים פה, שם. אתה לא רוקד, לוקחים אותך, תרקוד, תשיר פה, תשתתף. ומשהו יותר חשוב, שאת הנתינה של חיים ומירי. לא היה פה חסר שום דבר. אני חושב, אני הרגשתי יותר דברים מהמקולת, מהסופר. מה שרציתי היה בנגישה. זה לא הייתי עכשיו, בוא נגיד, אתה הולך למקולת, לסופר, אתה רוצה לקחת דברים, אתה שואל איפה זה נמצא. כשהיינו בבית של אלי, אני לא חושב שכל אחד מה שהוא רצה, לא היה מוצא. על השולחן, פה, שם. ואף אחד לא אמר שהיה חסר פה, נראה לי, פיור אחד. הכל לפי התוכנית, וזה היה ממש אחד מהדברים טובים שאין.